העניין הבא שלנו הותר לפרסום כי עורך הדין רונאל פישר הוא הפרקליט הבכיר שנעצר בחשד שביקש מאלון חסן, ראש ועד עובדי נמל אשדוד, סכום של $150,000 כדי לשחד אנשי משטרה ולסגור את התיקים נגד חסן. פישר חשוד שניצל את קשריו במשטרה והעביר מידע מחקירות. עוד פרטים בדיווח של ורד פלמן ושלי טפיו. עורך הדין רונאל פישר סלל את דרכו המטאורית מעולם העיתונות הישר לעולם המשפט. הוא נחשב לאיש בעל קריזמה וקסם שהפך את הגמגום שלו לאמירה מוחלטת, לעתים בוטה. מעצרו בשבוע שעבר היכה בתדהמה לא מעט קולגות וחברים. הייתי אומר, היית צריך להיזהר. אתה לקחת את העולם ונהנית ממנו כמו ילד שאוכל סוכריות. הכל הלך בסדר. הכל הלך טוב. הוא עף על האינטליגנציה שלו, על יכולת הקומוניקציה האישית שלו, על הנחמדות שלו, על טוב הלב שלו. אני חושב שבאיזשהו מקום הוא הלך כמו, מה שקוראים לזה באנגלית, baby in the woods. הוא לא הבין שהעולם הוא לא כמו שהוא ראה. איך שלא תסתכל על זה, מדובר בטרגדיה. אהוד אולמרט, יגידו לך כולם, ניחן ביכולות יוצאות דופן, אחד הפוליטיקאים והמדינאים המוכשרים ביותר שהיו כאן. אלא שכנראה מתישהו בדרך משהו השתבש, ואולמרט לפי בית המשפט הפסיק להבחין בקו המפריד בין המותר לאסור. אני, אהוד אולמרט, מתחייב כראש הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה. איך מהפסגה הגבוהה ביותר, מהכס הרם של ראש הממשלה, נפל אולמרט לשאול התחתיות הנוכחי? מה קרה לאיש הכל כך מוכשר הזה, שהקסים את סובביו ונגע בשמיים, שכעת עומד להיות מושלך אל בית האסורים? הסתדרות העובדים הלאומית ועד מזנון הכנסת, נדמה שאין כמעט נקודה בחייו המקצועיים והפרטיים של אברהם הירשזון, שלא מופיעה בטיוטת כתב האישום החמור שגיבשו נגדו בפרקליטות. תודה להתעניינות. אורח חיים ראוותני וסכומים גדולים של כסף, כולם הגיעו להירשזון על פי טיוטת כתב האישום מחשבונות הבנק של הסתדרות העובדים הלאומית, שבה כיהן הירשזון כיושב ראש, ושל עמותת נילי. איך זה עבד? הירשזון, כך נטען, גייס את מנהל הכספים של עמותת נילי, עובדיה כהן ובכירים נוספים, לרשום מאות צ'קים בסכום כולל של 2.5 מיליון שקלים על חשבון נילי וההסתדרות הלאומית. אלו פדו את הכסף באמצעות שליחים והעבירו אותו להירשזון במזומן ובצ'קים מדי חודש בחודשו. הירשזון גם קיבל בונוס של $1,000 לפני כל נסיעה לחול, ומענקים מיוחדים לחג של עשרות אלפי שקלים לפני פסח וראש השנה. הירשזון ידע שהכספים שהתקבלו אצלו במזומן הוצאו במרמה מהסתדרות העובדים הלאומית ומנילי, ושהכספים הועברו אליו במזומן על מנת להסוות את מקורות, תנועותיו ויעדיו של הרכוש האסור, כך בטיוטת כתב האישום. מי אתה, נוחי דנקנר? הוא שולט בהרבה מאוד חברות, הערכתי יותר מדי חברות. יושב ראש ה-IDB, ידידי נוחי דנקנר. בשישי. מיקי רוזנטל מביא את הדיוקן המלא של הטייקון הגדול במדינה. אנשים כבר כל כך מודעים לכוח שלו שאומרים למה לי להסתבך, מה, אני אידיוט? מה אתם יודעים על האיש שחזק יותר מראש הממשלה? זה מונופול פה ויש בעיה בזה. מונופול הוא עושה מה שהוא רוצה.